מרגישים על שולחן ראש העיר, הוא חייב להקשיב לנו נקודה. הסטטוס קוו, כפי שהובטח שישמר, לא נשמר, לא הולך להישמר. זה המאבק החברתי העממי, ואנחנו מאוד רוצים שיקשיבו לנו. הקרב על השבת מכל המקומות מתחדש באשדוד, כי אשדוד הפכה למיקרוקוסמוס של מדינת ישראל. קהילה חרדית גדולה, קהילה ממוצא רוסי. זה בגלל שבאשדוד יש ראש עיר שבניגוד לכל חבריו שהפציעו בחודש האחרון, אם אני חוק המרכולי, בא ואמר, תקשיבו, אחד, אני רוצה פה פרסיה של שבת, ושתיים, מי שיעבור על החוק יקבל קנס. יפה, ואז הם מגייסים פקחים גויים, והנה, והעירייה ותושבי אשדוד כועסים, כולל עימותים. הם כועסים בצדק. למה הם כועסים בצדק? הם כועסים, אני אגיד לך, קודם כל, מהטעם התועלתני של זבנית קטנה שמוכרת בגדים, שזה מה שאני בשעות הפנאי. יש חנויות קטנות שלא יכולות לעמוד בקנס כל שבת, ויש את AMPM שהקנס בשבילם הוא זניח. קנס גדול, ואז היא תהיה מכה לכולם. אז כבר אתה יוצר דיפרנציאציה בין אנשים שלא יכולים להרשות לעצמם, לבין אנשים שישארו פתוחים, והקנס הוא באמת עובר להם מתחת לרדאר. וג' באמת נאמר שהסטטוס קוו ישמר, והנה הוא לא נשמר. לא, מה זה לא נשמר? ודאי שהוא נשמר. זה הסטטוס קוו, אסור לפתוח מקומות בשבת. עכשיו הם הולכים להקרסמים. זה לא סטטוס קוו. אי אפשר כל בוקר... הסטטוס קוו... קלמן, אני לא... אם הייתי ריקלין, הייתי אומר, אל תתאמם. הסטטוס קוו לא מדבר על המצב החוקי שכן נחף או לא נחף בארץ, כי בארץ הזאת היא חוקי במרצה. לא חוקי, של הפרסיה השבתית. שנייה רגע, שנייה רגע. הסטטוס קוו נפרץ, מת. ההפגנה ממתי? מהשבועיים האחרונים. אוקיי. מה זה סטטוס קוו? נתנו קנסות. שנייה רגע. לא, אבל זה מה שחשוב. סליחה רגע. עכשיו מדברים על הסטטוס קוו. אני אתן לך, תיתנו לו 10 דקות אחרי שאני אגמור. לא, הסטטוס קוו, זה מה שהיה פה עשרות שנים, שנפרץ, מת. אתה רוצה את הסטטוס קוו של אתמול? לך לפני 20 שנה. תקשיב עכשיו. קלמן, אני באמת שואל את עצמי, האם אתה רוצה לקחת מהחילונים האלה, חלק גדול מהם רוסים, חלק גדול לא לשמור מסורת, את הבילוי הישראלי הכי טיפוסי, ללכת למרכזי קניות בשבת. די, קלמן, זה שאתה שומר שבת ומתפלל לאלוהיך, אל תפריע להם, להתפלל לאלוהיהם, אלוהי הקפיטליזם. כן, כן, כן. כשאתה אומר את הבילוי, אז תיקח גם בחשבון את אותם אנשים מסכנים שנאלצים לעבוד. הם לא אוהבים לקבל 200%. כל אחד, אף אחד לא נאלץ. הם אוהבים לקבל 200%. גם הזונה אוהבת לקבל הרבה כסף. בשביל זה היא זונה, נכון? מה זה? גם הזונות אוהבות ללכת לעצור, כי מרוויחים שם טוב. אני בעיניי זנות, זה לא מינוס. אנחנו מערוץ המורשת. זה ביטוי לפמיניזם. לא פנית לבן אדם אחרון. אני לא שמעתי את המילים האלה בכלל. אני עיוור. אבל אני רוצה לשאול אותך שאתה, אני גם כן לא אוהב את הכפייה, אני חושב שזה טעות, אני חושב שזה יוצר, אבל צריך לדייק. הסטטוס קוו אוסר על פתיחת מקומות. אל, יש סטטוס קוו שנקבע לפני 70 שנה, המציאות משתנה, החיים משתנים, האזרחים משתנים. אבל זה החוק, תשנו את החוק. יבוא, רגע, יבוא החילוני ויגיד לך, רגע, איתמר, יבוא החילוני ויאמר לך, הסטטוס קוו שלי היום הוא לא הסטטוס קוו שנקבע לפני 70 שנה. ואני מדברת כיהודייה בסירוף, אני יהודייה. סדר, סדר, אתם צועקים אחד על השני. למה ביום הזיכרון לחלל לצה"ל יש חוק שאומר לסגור חנויות? למה? אני רוצה לפתוח. אם אתה רוצה לשאול אותי, אתה רוצה לנהל דיון על זה? לא, יש חוק. אתה רוצה לנהל דיון על זה? יש חוק. יום זיכרון יש פעם אחת בשנה. יש חוק. עכשיו אני רוצה, יש חוק ליום הזיכרון. יש חוק ליום הזיכרון. וקלמן, עזוב אותך חוקים. אתה באמת לא רוצה שאני ארד מתחת לבית שלי ויקנה בסופר? אני רוצה. אז אני אענה לך שתי תשובות. אחד, אני רוצה במדינה היהודית, פרסיה יהודית בשבת, זה אחד. והסיפורים האלה שאני שומע מחברים שלי, זה מדינה של יהודים. והסיפורים, זה לא מדינה יהודית. והסיפורים האלה שאני שומע מחלק מחבריי. אבל מה אני עושה בשלוש אחרי צהריים בשבת אם נזכרתי שאין לי שקית חלב? ומה אני עושה בשתיים בלילה אם בא לי איך לספארי והוא סגור בשתיים בלילה? תפתחו אותו בלילה! אני רוצה לקנות חלב!